רואה, הנה למטה, אם אתה מצליח. תזיז את המיקרוסקופ. הפוך, גוד, הפוך. יפה. או. למה הם ליד הסיב? לא, תשאיר פה. אתה רואה את הענק הזה שם? תזיז קצת שמאלה. לא ימינה, שמאלה. זהו. פה רואים גם חיידקים מבעתי. אני יורד טיפה למטה. נעלה, זה סתם תופס חצי עדשה סיב. תעלה למעלה. עוד קצת. זהו. מה שאלת? למה הם ליד הסיב? יש שם גם אנזימים חוץ תאים שעוזרים לפרק את הסיב והם עושים הרתק של יכול להיות. רגע, נשחק עם הפוקוס. אלה בו מתים. תשחק בפוקוס, תשחק רק, עכשיו תתחיל לטייל, רואים חיידקים. אל תשחק בפוקוס. לא מהר. קצת שמאלה שיראו את הסילייטס. ימינה, שמאלה. זהו. זה סלטות? ימינה, כן, ימינה. זהו, שמאלה קצת, תפוס את זה זהו. עוד קצת שמאלה. עכשיו אני אפקס עליו. עוד קצת ימינה. זהו. מה זה? פספסת אותו. זה חיידקים. תעלה למעלה קצת. לאט, שרון. ימינה. זהו. לא. זה הנוזל זז. תזיז למטה. שמאלה. לא, שמאלה. למעלה טיפה. שיראו את הסילייט, זהו. תשאיר. זה הנוזל. לעלות למעלה. אני הייתי תופס את הפוקוס רגע. אוקיי. תזוז אחד למטה לאחד שגוסס, ואז רואים אותו מזיז עדיין ימינה. ימינה, זהו. שתעלה למעלה, שהשניים האלה יהיו במרכז, אתה רואה אותם? לא, למעלה. שרון. זהו. כמו מדוזה. זהו. עכשיו אתה יודע לפקס? בוא רגע סדרה עדין. תפקס, זה פשוט יראו את החיידקים עכשיו, אתה מבין? זה כבר כל העדשה תופס, אתה רואה איזה יופי? רוצה עליו? כן. באמת. בסדר, אבל הוא עדיין מזיז, ימינה. מה מזיז? כפות. עכשיו תסדיר. רגע. תחדד. עכשיו זה נראה כאילו שהוא נושם, שהוא כזה התפקד. מדהים. קח אחורנית. אני אחפש לך אחד חדש. אני עובד עם הזום שלי. הנה, אתה רואה שם אחד מימין? לא, השתיים האלה, אתה רואה אותם? הוא גוסס, אז זה לא יזוז מהר מדי. לא, פספסת אותו. זה, עוד. ימינה. רואה אותם? רד אליו.
שמאלה. שמאלה קצת. אנחנו דוחפים אחד את השני. אני רוצה שיראו את החיידקים. אולי אם שם ממרסה זה בהגדלה ענקית. זה לא הגדלה ענקית בשביל המיקרוסקופ הזה, זה עדיין בהגדלה הקטנה עכשיו. שמן אימרסיה זה בשביל העדשה הגדולה, לא בשביל זה. הנה, את זה. אתה רוצה לתפוס רגע את המצלמה?